רוצים לדעת איך אני מצאתי את המטבע הכי נדיר במשחק לפני כולם יירשמו כן מנויים לערוצים פעמון בחמש שניות הקרובות מוכנים? חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, הצלחתם? מצוין, לא לשכוח לתת בלייק, זה ממש עוזר אה, אוקיי חברים, בסרטון של בעצם אני מצאתי מטבע ממש ממש נדיר במשחק, לפי מה שאני חושב, המטבע הזה בעצם, אתם מוכנים שימו לב, הולך להחזיר לנו את המכונות שהיו לנו פעם במפה. מי שלא יודע, פעם היו לנו מכונות במפה שהיו מוצבות בכל עיר ועיר, שבעצם המכונות האלה היו מביאות לנו או שילד או נשק מסוים. אז תרשמו לי כאן בתגובות אם אתם חושבים שהמטבע שאני הולך להראות לכם בסרטון הוא בעצם הולך לסמל את זה או שזה בעצם הולך לסמל משהו אחר. דבר נוסף שאני רוצה שתרשמו לי בתגובות זה אם אתם אוהבים את כל הסרטונים האלה של ההדלפות כמובן כמו הסרטון ש... הוצאתי לכם לפני כמה ימים, הסרטון על הדדפול, כל ההדלפות, מידע חדש, אם אתם אוהבים תרשמו לי בתגובות, לא אשכוח לפרגן בלייק. דבר אחרון חברים יקרים, יש לי קוד תמיכה בחנות MTI, אני אשמח שתשימו אותו, זה עוזר לי המון ותומך בי המון. אז במעבר חד לסרטון שתהיה צפייה מענה לכולם.